שלום וערב טוב לחברת הכנסת קטי שטרית, הליכוד, שלום, ערב טוב לך. ברוכה, ערב טוב. תודה שבאת אלינו. נזכיר, חברה בצוות הליכוד לשיחות בבית הנשיא. משא ומתן, שלושה חודשים. היית מעורבת גם בשיחות על המתווה הזה? לא, אני לא הייתי מעורבת בשיחות הללו. גם כשישבנו שם שלושה חודשים, אז היו שיחות, מה שנקרא, בדלתיים סגורות, בפורום יותר מצומצם. זה אותו פורום שישב לפי הפרסומים. אבל המתווים עצמם היו מגיעים, כל מתווה, כל סעיף היה מגיע אלינו בשלושת החודשים הללו, ודנו בהם. Okay. ואגב, מה שאני רואה כרגע זה שזה, אתה יודע, זה אחד המתווים שגם הוצג אפילו בתוך שלושת החודשים, פחות או יותר. אז בואי נדבר עליו, בואי נבקש לראות את הפרטים של המתווה כפי שפורסמו אתמול. אז אנחנו מדברים שם, נדמה לי, הסעיף הכי משמעותי זה למעשה ההקפאה של החקיקה לשנה וחצי. לא יהיה שינוי בהרכב הוועדה למינוי שופטים. ריכוך בחקיקה מחדש של עילת הסבירות, כלומר, אותה חקיקה שנעשתה, להחזיר אותה כדי לרכך אותה בכנסת. יש לזה סיכוי לדבר? אז תראה, כשאנחנו רואים את הסעיפים הללו, אז אנחנו אומרים, וואו, זה לגמרי, לחלוטין לא הרפורמה המשפטית. אבל סעיפים כאלה, אתה יודע כמה דיונים מתקיימים והתקיימו בתוך בית הנשיא? כל כך הרבה דיונים. אתה בא עם א', יוצא בסופו של דבר עם ב'. לא, אבל מה שאתם רואים כרגע זה סעיפים שהם לא, הם לא, הם לא סעיפים סגורים חתומים. זה אוקיי. סוג של משא ומתן. אבל זה סעיפים שאומרים אנשיו של הנשיא, אנשיו של נתניהו, הסכימו לדברים האלה. אתה אומר את זה, אני לא שמעתי דבר כזה. אני אומר את זה מפיהם של אנשי הנשיא. אז יפה, אז אנשי הנשיא הרבה פעמים גם אמרו דברים שלמשל, אנחנו נגיד מי הפסיק את השיחות, אנחנו גם נאמר מי אשם בהפסקה. הופסקו השיחות לא על ידי הליכוד, הופסקו על ידי גנץ ולפיד. אנשי הנשיא לא קמו ואמרו את זה. הם בחרו בנו כאל. אבל אם לא היה כאן משהו רציני מונח על השולחן, אז לא היו יושבים עכשיו כבר כמה שעות ראש הממשלה, יחד עם השר יריב לוין, יחד עם רון דרמר, לדון במתווה הזה ולנהל עליו משא ומתן. אוקיי. עליו המשא, אבל זה לא מה שהוצא כראה וקדש. אז אני רק אשלים את השאלה שלי, אבל זה מעיד כנראה על רצינות המתווה הזה, אולי גם בניגוד להודעה שיצאה כבר אתמול מהליכוד, ליכוד, שאמרו, לא סוכם שום דבר, לא יודעים נכון, על מה מדברים. נכון, זו בדיוק חישו, הנקודה. אוקיי. זו בדיוק הנקודה. כך גם ישבנו בבית הנשיא, הובאו מתווים, ואנחנו היינו דנים בהם. הפער בין המתווה שמוצג למה שיוצא בסופו של דבר, זה שמיים וארץ, זה לא בדיוק ככה. אבל אני רוצה להגיד לך, שים לב למה שקורה כאן. את השיחות האלה הפסיקו מי? לא הליכוד ולא הקואליציה. האופוזיציה, אם זה לפיד, אם זה גנץ, כל פעם בסיבה אחרת. שים לב מה קורה עכשיו. פונים ללפיד ואומרים לו, בוא תצטרף לשיחות. זאת אומרת, אנחנו מבקשים, אנחנו 64 מנדטים, מבקשים זאת, אתה יודע, מתוך מה? מתוך אחריות, מתוך רצון לשמור על שלמות העם. אני אגיד לך, אקט פשוט שאני עשיתי. הוצאתי איזה סוג של הצהרה. בואו נדבר, בואו נתווכח, בואו לא נסכים, אבל בואו לא נעשה מלחמת אחים. אתה יודע מי לא חתם על זה? האופוזיציה. אז אני רוצה שתדברי איתי. הם אוהבים בפוזיציה של המחאה, אבל אני אגיד לך דבר שיותר חמור מזה. הם מפחדים, כשאני דיברתי עם אנשי הנשיא, למה אנחנו לא חוזרים לשבת, אז התשובה שקיבלתי, את יודעת איך הם מותקפים? את יודעת מה שולחים להם, איזה הודעות? אמרתי לו, חברת הכנסת שטרית, אבל באותה מידה, אנחנו מקבלים זרי פרחים? אוקיי, אבל באותה מידה שהאופוזיציה חוששת ממנהיגי המחאה, אולי גם ראש הממשלה, אולי גם השר לוין, חוששים לבוא למצביעי הימין ולהגיד להם, הנה אנחנו הולכים לפשרה, והנה עכשיו אנחנו נקפיא את הרפורמה. יש איזה משמעויות גם מבחינת הליכוד לסיפור הזה. תכף תשב בכיסא שלך השרה אורית סטרוק, אני מניח שלציונות הדתית, לאיתמר בן גביר כבר שמענו, הם לא יאהבו כל מהלך כזה של הקפאה. אבל עם כל הכבוד לכל חברי הממשלה, האחריות הבלעדית היא של בנימין נתניהו, והוא מנהל את העסק הזה כאדם וכאחראי מבוגר, מפני שאין לך עם מי לדבר בצד השני. עכשיו, שים לב מה קרה. אנחנו באנו עם רפורמה שאגב, לא היה אחד מראשי האופוזיציה שלא דיבר עליה, ולא אמר שצריך לעשות שינויים. אני חושבת שאת ההישג כבר הבאנו. אתה תגיד לי למה, איזה הישג הבאנו? עצם העובדה שמדברים היום, אין בית בישראל שלא מדבר היום על מה שקורה בבית המשפט העליון. שזה היה סוג של טאבו, אף אחד לא מדבר, אסור לדבר, לא, אבל אסור לבקר. לא יצאתם, אבל אתם היום, לא יצאתם למהלך הזה היום, כדי שידברו בבתים. אתם כן, יצאתם למהלך הזה. אבל הורדנו את המסכות. לא, בסדר. הורדנו את המסכות, המסכות האלה לא הורדו. אבל זה לא מימוש ההבטחה.
ההבטחה שלכם לבוחרים. הרי לא הבטחתם להוריד את המסכות, הבטחתם לתקן את מערכת המשפט במדינת ישראל. נכון. אבל הדבר הזה, מהדבר הזה נותר כלום בשום דבר. אבל אמיר, זה תהליך. מי שחושב שזבנג וגמרנו, טועה. צריך להיות פה תהליך. התהליך הוא ליצור אמון בציבור שאנחנו רוצים לטובתם, אנחנו רוצים. מצד שני, אנחנו הולכים לעשות שינויים. איזה אמון? אבל 9 חודשים אתם לא עושים כלום. לא, זה לא נכון. אנחנו, אתה יודע ש... באים לבקשי הימין, רגע. כי מי שהפסיק את זה מתוך רצון... באים מצביעי הימין ואומרים, איפה הרפורמה המשפטית שהבטחתם לנו? איפה השינויים במערכת המשפט שהבטחתם לנו? ואז אתם באים להם עם ה... אני לא רוצה להשתמש בביטויים קשים, אבל עם העילת הסבירות, שזה בערך כלום ושום דבר ביחס לרפורמה המשפטית שהבטיח יריב לוין. בסדר, אבל אם מדבר כרגע על מצביעי הימין, אז איפה מימוש ההבטחות לבוחרי הימין? אז אני אגיד לך משהו. אנחנו הצגנו ברפורמה הזו, הוצגו 4 סעיפים, שמתוכם אחד ירד מהפרק, שאנחנו יודעים שפסקת ההתגברות ירדה מהפרק בשלב זה. תילת הסבירות הבאנו, נשארו לך 2 הסעיפים, שזה הוועדה לבחירת שופטים והיועצים המשפטיים. אז אני רוצה להגיד לך שאת היועצים המשפטיים, מי שדרש וביקש גם בתוך השיחות בבית הנשיא, דווקא האופוזיציה, וכל אחד הביא את זה מהצד שלו, שהיועץ המשפטי שלו, כשהוא היה שר בממשלה, לא נתן לו לעבוד. אז שים לב שזה דבר שאפשר לסדיר אותו ולסדר אותו, ואני לא מאמינה שעל זה יהיה איזשהו ויכוח. נשאר בחירת השופטים. בחירת השופטים זה תהליך מאוד קשה. יש לנו לצערי הרב, מאז אהרון ברק, אקטיביזם שיפוטי שחבר מביא חבר, ואת זה אנחנו רוצים להפסיק. וזה לא זבנג. זה לא זבנג וגמרנו. זה לא זבנג, זה תהליך. היום כולם מבינים. איך אהרון ברק אומר? לא מצאתי מרוקאי. אוקיי. ואני אומרת בכל מקום, הוא לא צריך למצוא הרבה מרוקאים. שיפתח ערוץ 14, יראה עכשיו 2 מרוקאים. חד משמעית. בכל זאת, לא בטוח שאנחנו רוצים להיות שופטים, ובכל זאת. חד משמעית, אני מציעה בזאת. בכל זאת, את עולה תקוות, את עולה תקוות בדיון שנערך עכשיו אצל ראש הממשלה? אני חד משמעית עולה תקוות. אני רוצה גם להגיד לך, שאתה יודע, יש איזו תחושה שמי שבנה את המתווה הזה, זה ראש הממשלה. ואני אומרת לך, מתוך היכרות של 3 החודשים בבית הנשיא, את המתווה הזה, אני בטוחה שאנשי הנשיא הביאו. חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה שבאת אלינו היום. תודה רבה.